האם מצאנו אי פעם להבין איך זה שאנחנו מורחות קרם וקוראות לו פעיל, ותוך מספר ימים או חודשים העור שלנו ממש משתנה? כתמים מתבהרים, נקבוביות פעורות מצטמצמות, המרקם הופך חלק יותר, פצעונים נרפאים. אז מה קרה שם בעצם? איך בדיוק עובדים המרכיבים הפעילים? כאן בפינת מדעור ננסה להבין זאת עם רונית שגב, ביולוגית וחוקרת עור ומנכ"לית ביופור. חיכיתי לפינה הזאת, רונית, כי עכשיו אנחנו מגיעים לדבר על דברים הכי מעניינים. נכון. אז ברוכה הבאה. בכיף. אז בואי, באמת כמו שיאלי הזכירה, בואי תסבירי לנו, תעזרי לנו להבין איך עובדים בעצם המרכיבים הפעילים העיקריים האלה פה. ואני הייתי מתחיל דווקא ממשפחת חומצות ההידרוקסי, שכל שוחרות הטיפוח מכירות אותם. מה בעצם התרומה שלהן לעור? אז משפחת חומצות ההידרוקסי זה קבוצה של חומצות, משפחה, שיש להן יכולת, לחלקן לפחות, לעשות לנו פילינג, כלומר לעשות הנשלה של תאי עור מתים, ואז צצים ומבצבצים לעין, תאים בריאים ורעננים, וכל העור נראה חלק יותר ומתחדש, ונקבוביות פעורות מצטמצמות בקוטר, וחטטים מצטמצמים, והכל נראה יותר יפה. האמת שכל הזמן תאים מתים נושרים לנו מהעור, ככה העור שלנו בנוי, תאים נולדים בעומק, הם נוצרים בעומק, מטפסים, ומהשכבה החיצונית שם הם מתים, הם נושרים, זה תהליך טבעי. אבל התהליך הזה עם הגיל נהיה פחות יעיל ויותר איטי. וכשאנחנו מטפלים עם חומצות, אנחנו בעצם מחזירים קצת את העור אחורנית, וגורמים לעור להיראות יותר יפה. עור שמטופל בחומצות הוא לא רק נראה יותר יפה, הוא גם יותר בריא. מה זה יותר בריא? החילוף חומרים, קצב חילוף החומרים הוא יותר תקין, והעור באמת מתפקד יותר טוב, ומחלים יותר טוב, ואפילו מגיב יותר טוב לפרוצדורות פולשניות, כמו זריקות וניתוחים ולייזרים. אז משפחת החומצות ההידרוקסי זה בעצם משפחה של בערך 10 חומצות, הכי יעילות ופעילות וככה שכיחות, זה חומצה גליקולית ולקטית וסליצילית. ברוב התכשירים לחידוש ולהעברה ולאנטי-אייג'ינג זה מה שמככב. אז אם אנחנו כבר צוללים לעומק, מה בדיוק המנגנון? למה החומצות האלה מזרזות את תהליך הקילוף או... כן, המנגנון של החומצות הוא, אז התאים בחוץ הם בעצם מתים. יש הרבה שורות בשכבה החיצונית, היא נקראת השכבה הקרנית. יש הרבה שורות של תאים, רק החיצוניים ביותר נושרים, ושאר התאים אנחנו מאוד צריכים אותם. כל התאים והחומר שביניהם, זה השכבה הקרנית שמגנה עלינו, היא מגנה מזיהומים ומאובדן מים ומחבלות, איומים של הסביבה. עכשיו, כל תאי האפידרמיס מחוברים אחד לשני בחיבורים חלבוניים, זה נקרא דסמוזומים, ובקרנית יש אנזימים שכמו מספריים, הם חותכים את הדסמוזומים ומאפשרים ניתוק, ואז התאים החיצוניים ביותר לא מחוברים יותר לשכמים, והם נושרים. מסיבות, כל מיני סיבות, אחת מהן זה גיל, התהליך הזה יכול להפוך לפחות יעיל. ואז התאים נערמים אחד על השני, ואנחנו מקבלות מראה עמום, חסר ברק, חסר חיוניות, אפרורי, ואז באות החומצות, עם היכולת שלהן, הן יכולות לנתק גם כן את החיבורים האלה, מנתקות, ואז הן מחזירות את הגלגל לאחור. כלומר, העור באמת מתפקד צעיר, נראה צעיר, ואפילו רמת הלחות עולה, הכל נראה יותר טוב. אז קצת מקודם 3 סוגים של חומצות. זה משנה במה משתמשים? יש לכל אחד יתרון? נכון, משנה מאוד. אומנם משפחה, אבל בכל משפחה יש אחים שמאוד שונים אחד מהשני, נכון? עם אופי שונה, אז גם לחומצות יש אופי. החומצה הסליצילית, למשל, שהזכרנו, היא מסיסת שומן בשונה מאחרות. מספיק ריכוז קטן, 1 או 2 כדי לקבל עבודה. יש לה עוד תכונות חוץ מקילוף, היא גם אנטי-דלקתית ואנטי-חיידקית, והיא טובה לקומדונים ולנקבוביות, אבל מוצר עם חומצה סליצילית לא מספיק. למה? כי משרד הבריאות מרשה לנו עד 2%, ו2% לא נותנים לנו מספיק פעילות. אז אנחנו צריכים עוד חומצות במוצר. איזה חומצות? תלוי מה רצינו לשנות ולהשיג בעור. הלקטית היא מגבירה ברק, והיא מגבירה לחות, והיא טובה לאורות רגישים. אחלה חומצה, אבל היא פחות מקלפת מהגליקולית. הגליקולית מקלפת יפה, אבל היא מגרה, והיא גם צריך להיזהר איתה באורות הקיים בריכוזים מסוימים. אז אנחנו בעצם מבינים שלכל חומצה יש אופי, ומי שמכיר את האופי של חומצות זה רופאים וזה קוסמטיקאיות. הם גם מחזיקים במוצרים יותר פעילים ממוצרי מדף. זהו, זה לא משהו שאפשר לקנות במדף, נכון? זה משהו שצריך הכוונה. אם כן במדף, אז זה בריכוזים מאוד נמוכים שהם... זה ריכוזים מאוד נמוכים, זה נכון, וזה לא רק זה... בשביל לקנות משהו שבאמת יעבוד, אני צריכה ללכת לאיש מקצוע שיגיד לי מה נכון בשבילי. זה גם מה נכון וגם איך להשתמש. כל אחד יקבל את הנחיות השימוש שהכי יושבות על הביולוגיה שלו. תודה רבה, רונית שגב, תודה על ההסברים המלומדים, מרתקים, אין ספק שמדובר לא סתם בזה, אלא מדע של האור. אנחנו מחכים למרכיב הפעיל הבא שנכיר בפינה.
למזמינה הבאה. תודה רבה. בכיף.